ובזמן שהעיירה הקואליציונית סביבם עולה באש, גם בני הברית החדשים, איילת שקד וגדעון סער, לא מסתפקים בליצוק שריפה אחים ואחים מוסלמים. שריפה. הם מנהלים מגעים, מדברים עם ההוא, דנים עם ההם, ומנסים למקסם את מה שנותר מכוחם הפוליטי המצטמק לקראת קריסתה הסופית של ממשלת הניסוי. ואין טבעי מכך, פוליטיקאים הם יצורים שורדים. שר המשפטים ושותפתו הטירייה, שרת המשפטים לשעבר, אינם חריגים מהבחינה הזו. הבעיה מתחילה במהות, באמצעים המופעלים כדי להבטיח שרידות, ובעיקר בנושאים שעבורם הם קו אדום ושמלחמה עליהם מצדיקה אפילו נפילה על חרבם הפוליטית. ועל איזה נושא בחרו שקד וסער להסתער, גם במחיר הכחשה פוליטית? לא. לא מדובר בחיזוק ההתיישבות ביהודה ושומרון, לא במאבק להוריד את יוקר המחיה, גם לא בחיזוק הזהות היהודית של ישראל או בביצור ביטחונה ושגשוגה. סער ושקד אפילו מוכנים להתפשר על תיקים, תפקידים ומיקומים ברשימה עתידית לכנסת, רק על הנושא המשפטי לא מוכנים לסגת אפילו מילימטר. ואל תטעו, השרה והשר הנכבדים לא מתעקשים על רפורמות הכרחיות, ריסון בגץ, מערכת אכיפת החוק שיצאו משליטה. ההפך הוא הנכון. הם מבקשים להגן עליהם בחירוף נפש ולחזק אותם. שר ושקד לא מייצגים את ימינה ותקווה חדשה. בוודאי לא את האזרחים המצביעים. הם נציגי הלא רשמיים אך המאוד נאמנים של מערכת המשפט הישראלית במסדרונות הפוליטיים. פעילי שטח נמרצים של אהרון ברק ואסתר חיות. לוביסטים פעלתנים של שי ניצן ואביחי מנדלבליט. והם לא מוכנים לשמוע על שום דבר פחות מווטו מוחלט על כל שינוי במערכת המשפטית שיונח בידיהם. שקד וסער מופעלים, והם מתמסרים להפעלה הזו במה שנקרא לב פתוח ונפש חפצה, וייתכן גם בגרון אחוז על ידי ידיים בלתי נראות. למרבה אכזבתם, מפעיליהם שהיו אמורים לספק את ראשו של נתניהו ולדאוג להסיר אותו מהמערכת הפוליטית, כשלו. אך עכשיו מאוחר מדי לחזור אחורה, לצאת לחופשי מהשפעתם של שחורי הגלימות וכחולי המדים. ואולי הם עמוק בלב, כשאף אחד לא שומע, הם מוכנים להודות שנמאס להם מההפעלה הזו, שהם אמורים לייצג אזרחים ולא להוות חומת מגן לשופטים, פרקליטים ופקידים. אבל איך אומרים, מי שהופעל פעם אחת כבר לא יכול להיגמל.